אנחנו קודם כל לא מדברים על פליטים, כי אף אחד לא הגדיר אותם כפליטים. כידוע לכם, אין לנו גבול עם אפריקה, והם הגיעו אלינו כשהם עברו מדינת תווך, כך שפליטות לפי הגדרה היא לא ממש פליטות. אבל מה שקרה בדרך... אבל מה שקרה בדרך, ובאמת ליבי עמם, כי הם עברו הרבה מאוד תלאות בדרך, והם נוצלו והם נרדפו, אבל מה שקרה בדרך, שהם היו צריכים לעבור את התווך של חצי האי סיני, שכידוע לכם חצי האי סיני נשלט על ידי כוחות ג'יהאד עולמי, על ידי דאש, מחוז דאש בסיני, ולכן אין ספק בכלל שיש שם גם גרעינים של טרור, שאנחנו גרעינים רדומים בחלקם, חלקם אנחנו רואים גם במסגדים, בתוך כפרים ערביים, שהם בהחלט איסלאמיסטים אדוקים ביותר, והפצצה הזאת מחכה להתפוצץ, איסאווי, מחכה להתפוצץ. אז בואו נראה מי יש לנו שם. יש לנו את האריטראים, שהם ברחו כי הם לא רוצים להתגייס או כי הם מגייסים אותם לכל החיים, אז אנחנו הפכנו להיות מדינה קולטת עריקים בכלל. זה התפקיד שלנו בחיים, לקלוט עריקים. מי שלא רוצה להתגייס, קדימה, ניתן לו הגנה קבוצתית. בשוויץ למדו את הפטנט הזה, אני כבר נתתי לשרת המשפטים כזה חומר משוויץ שמדבר על זה שצריך, אדוני סגן השר, להסיר את ההגנה הקבוצתית מאריתריאים. זה יאפשר להוציא את כולם עד האחרון שבהם. אנחנו לא מדינה קולטת עריקים. הדבר הנוסף הוא שאנחנו מדברים על כך שיש לנו אזורים שלמים בדרום תל אביב, שאנשים חוששים לצאת מהבית. ניצולי שואה שנכלאים בשעה 4 אחר הצהריים חוששים לרדת במדרגות. מקרים של פשיעה, של רצח, של אונס, של תקיפה של נשים. וכמובן, כמובן שזה לא מדאיג את השמאל, כי זה לא האזורים בדיוק שהם גרים בהם. לשם הם לא מגיעים. ראינו מה היה כשהגיעו אנשים למקומות, לאזורי מחיה אחרים. אז בשם ה... הומניזם, הם ידעו לגרש אותם יפה מאוד. אף אחד לא רצה שיחלקו ליד בתי הספר שלו, של הילדים שלו, אנשים שהם מסתננים או לא יודעים מה הם מחפשים שם. זה בסדר לבוא להגיש להם מרק חם באיזושהי צדקנות מוסרית כביכול, אבל לא לראות את שאר האנשים, את עניי עירך, והם באמת עניי עירי, והם קודמים, אתם יודעים מה? הם קודמים. ולכן את הכסף הזה שיסגרו את חולות, גברתי יושבת הראש, אנחנו נשקיע בשיקום שכונות, כפי שידידי סגן השר ז'קי לוי עוסק בתחום הזה. אנחנו נשקיע בניצולי שואה. אנחנו נמנע אנשים שמגיעים ממדינת אויב כמו מסודן. ואנחנו יודעים כמה תקיפות של אמצעי לחימה היו באזור הזה, שעוברו מסודן לחמאס והסודנים האלה אצלנו. גברתי עוד... באמת אני רוצה לסיים את הנושא החשוב הזה. ואנחנו נמנע את ההשתלטות, גם האיסלאמיסטית הזו, שתהיה בכייה לדורות. עכשיו אפשר לטפל בבעיה. ראש הממשלה שלנו ב-2012 הניח את הגדר שיצרה את התופעה, את השטף הזה של המאגרים, שאנחנו רואים את המיליונים האלה שנוערים היום לאירופה. מאגרי עבודה, הם זקוקים לעבודה, הם זקוקים לפרנסה. אבל מדינה עם אתגרים כמו שלנו, לא יכולה לשאת את המסע הזה על כתפיה. תודה. ולכן, מי שלא פליט באמת, לא יישאר שם, והגיע הזמן למצוא פתרון לבעיה הזאת, וטוב שנעשה כך. תודה, גבירתי. תודה.